גבעת שמואל, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב, אמן ואמן. אז קודם כל, אני באמת שמח להיות פה באור ישראלי, שהראש של הראש של הראש שלו זה הרב גרוסמן, אם אני לא טועה. וברוך השם, אני כבר 7 שנים כמעט בדרשות, וזכיתי להיות ב... אני לא אגזים, אבל... עשרות לא בודדות של מקומות של הסניפים של אור ישראלי. אני חושב מהראשונים בהם הייתי בטירת הכרמל, ששם הסניף שוכן בתוך קניון. באמת, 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 לפני 6-7 שנים כמעט. אז גם פה ככה, ברשות הרב יצחק מלכה והרב שיושב פה, והקהל הקדוש, אני הכנתי שיעור שאני עכשיו נראה לי קצת יותר בטוח שהוא יתאים לאווירה ולקהל שנמצא כאן. הרבה יותר ממה שהייתי בטוח לפני שבאתי ושהכנתי את השיעור. השיעור הזה הכנתי אותו כמה פעמים, ותמיד שדרגתי אותו. היום החלטתי ככה לתמצת אותו לאיזשהו משהו שאני חושב שכולנו צריכים לעבוד עליו. כולנו מאוד מאוד חייבים אותו. מה הסיבה? אתה יודע, אתה מסתכל על מה שקורה בדור היום ואתה אומר, בואי נראה איך הגענו לזה. ואז אתה פותח את הספרים שלנו ואתה אומר, טוב, אם לא שומרים על זה, בטח שנגיע לזה. כי אם בן אדם עושה על מהירות, רוב הסיכויים שהוא יעשה תאונה. ואם בן אדם לא מסתכל על הדרך והוא מסתכל על הטלפון, רוב הסיכויים שהוא יעשה תאונה. ובדבר שלא נזהרים, שם מסתכלים, אומרת הגמרא. איפה שאדם לא נזהר, שם הוא מסתכן. לכן יש מצווה, ושמרתם מאוד על נפשותיכם. אבל יש דבר שהוא טעות בעיני הציבור. במיוחד פה אנחנו החבר'ה הטובים שיושבים כאן. יש דבר שהוא נתפס לצערי חסידות. ולא, זו לא חסידות, זה לא לצדיקים. זה על אחת כמה וכמה לנו אנשים פשוטים, כמוני, כמוכם, פשוטי עם. שאם לא נשמור על זה, משם ניפול כל החיים בגלל זה. התורה כותבת... לפתח חטאת רובץ. איפה שיש לאדם פתחים, אומרת התורה, שם זה סכנת חיים. שוב, לפתח חטאת רובץ. כל הגוף הזה אין בו פתחים. אבל במקומות, ואנחנו פה גברים, המקומות הכי קדושים, כותב הארי הקדוש, הם המקומות שיכולים להיות בגוף הקדוש שלנו, במקומות הקדושים שלנו, המקומות שיש בהם פתחים, הם המקומות הקדושים, אבל כמו שהם הכי קדושים, הם הכי מסוכנים. איזה מקומות? פתחים. איפה שיש אתם, יש פתיחה וסגירה, זה המקומות הכי מסוכנים בגוף. הם הכי קדושים, אבל הם גם מסוכנים. הם הכי מסוכנים. וככה אומר השל"ה הקדוש, ליבה והנה, תרי סרסורי דעבירה. אומרים רבותינו, הלב והעיניים הם הדבר הכי מסוכן. כי מה שהלב מרגיש, העיניים שלחו לו את ההרגש שעכשיו הוא גורם לאדם להרגיש. אף אחד לא יכול להגיד לי שהוא אוהב משהו אם אין לו לב לאהוב. ואף אחד לא יכול להגיד לי שיש לו לב לאהוב בלי שקודם כל הוא ראה את זה. אם אתה אוהב את זה, אם אתה חפץ בזה, אם אתה נמשך לזה, אם אתה חושק בזה, אומרת התורה סימן שזה עבר דרך העיניים שלך ואז זה הגיע ללב. כל דבר בעולם שאדם רוצה, כל דבר בעולם שאדם חושק, כל דבר בעולם שהגיע ללב, הוא הגיע דרך העיניים. שנאמר לפתח חטאת רובץ, שהפתח של העיניים גורם לאדם לחטוא, לרבוץ, להרביץ, לעשות טעויות ושטויות. כל פעם שאני יושב עם זוגות, נגמרת לה אהבה. אני כבר לא אהבת אותה. היו לי תחושות בעבר,
הרחוק. חיה בסרט של חושבת איתום וג'רי, הטמבלית. כן, עכשיו אתה יושב איתה, אתה אומר לה, אבל אהבת אותו? היו ימים. השם ייקח אותך, מה אני אגיד לה? מה אני אגיד לה? תלכי כפר עליי, לכי רק, רק תלכי... באנו לשלום בית, היא אומרת לך, שלום בית, אולי אצל השכנים זה יצליח. לא אצלי. מעפנה לגמרי, זאת טמבלית. תשמע, אני ראיתי טמבלים, אני לפעמים נתקל בטמבליות, שאני אומר, תגיד לי איזה... אני מציע לך כפר עליך, תן לה גט מחר על הבוקר. אם אפשר אתמול, מה קרה לך? איזה שלום בית, זה מה קרה לך? עם אחת כזאת, מי בונה בית? איזה שלום. זה לך למוחמד ותעשה איתו, מה קרה לך? ואז אני ככה, אני כזה, אתה יודע, אני רוצה ללמוד, מה? מכל מלמדי השכלתי. מי הוא החכם? אומרת המשנה, לומד מכל אדם, גם איתם בלית אפשר ללמוד. אז אני תגיד, יש לי שאלה. מה קרה שנגמרה לך האהבה? ואז היא אומרת לך, תשמע, חיים קצרים, צריך ליהנות מהם. חיים פעם אחת. וברוך השם, אני רואה דברים טובים, למה אני צריכה לסבול עם הרע שיש לי בבית? אמרתי לה, מה זה דברים טובים? אמרת לי, יש בחורים שהוא לא אחד שימות עליי, ואני אומרת לך שיש כאלה שיעמדו בתור וימותו עליי. אמרתי לה, ומאיפה את יודעת? היא אומרת לי, חכם עיניו בראשו. אמרתי לה גם, הייתי מת להגיד לה גם דפקטית עיניה בראשה. אבל מאיפה בא לה הדמיון הזה? היא ראתה משהו אחר. אתם יודעים, אנחנו בשבע ברכות, כבוד הרב, בשבע ברכות אנחנו מזכירים את אדם וחווה. אנחנו מזכירים לזוג שעכשיו מתחתן אדם וחווה. ופעם שאלו אותי, אמרו לי הרב, אדם וחווה יחטיא אותו. אז מה, זהו, אני הלך עליו כפר עליו, מסכן, זהו, הולכת לגמור אותו? שזה מוזכר אדם וחווה בשבע ברכות? אני אומר, לא, דע לך, בחופה מזכירים את אדם וחווה לא בגנאי, בשבח שלהם. אומר לי, במה? אמרתי, בזה שאדם וחווה, לא משנה כמה יפלו ויפילו וייתו וימעדו, אדם וחווה בסוף גמרו בתור אדם וחווה. גמרו ביחד. אומר לי, מה, וזה וזה, או איך? אמרתי לו, דרך, סוד אחד קטן. לא היה חוץ מהם שום אדם בעולם. לאדם לא היה חוונת אחרת, ולה לא היה איזה אדם אחר. היא היה לו אותו, הוא היה לו אותה. לכן הם לא ידעו שום דבר חוץ מהיא אותו והוא אותה. ומאיפה זה מתחיל? מהעיניים. אם אתה שומר על העיניים, ואתה לא מתפתה להתבונן במה שלא שייך לך, אם אתה לא מסתכל על מה שלא שלך, אם אתה לא חס ושלום, הרי הדברה העשירית לא תחמוד. כל העניין של מה שאדם חומד, הוא חומד דרך העיניים. הלב זה רק התוצאה הסופית של מה שהתחיל בעיניים. לא כל האנשים שנפרדים ומתגרשים, הם נפרדים ומתגרשים על העיניים. אבל אומרת הגמרא, שרוב סיבת הפירוד שיש בעולם, רוב סיבת הפירודים שיש בעולם מתחילים דרך העיניים שהקדוש ברוך הוא הביא סימן בהם שבין שתי עיניים שם אף שהפריד ביניהם. עין זו לא יכולה לראות את עין זו. ומפה אומרת הגמרא, מפה צא ולמד שאם הקדוש ברוך הוא בן זוג עיניים שם אף, כי יודע דבר אחד, אם יש מה שיכול להפריד אותך ממי שאתה אוהב, זה העיניים שלך. אהבת אישה, אתה מת עליה, אתה מטורף עליה. ואישה טובה, לא מאלה שעושות לך שטן. היא אהבה את בעלה ובעלה זהב. היא אומרת עליו, יש לי בעל זהב, ברבנו, באמא שלי, בוא. בוא, אני אומר איתך, בוא, אמיתית איתך. אומר איתך, איזה בחור זהב. מה קרה? לא יודעת, ירד לי. ירד לך כי פתחת עיניים. וטוב לגבר. אומרים רבותינו אשר זכה, שהנה אשתו מביטות רק בו, כחווה, גם אם הפילה וגם אם חטא. לסופו של דבר לא ידע חווה, חוץ מאשר אדם. הסיבה שאישה יכולה להמשיך לאהוב גבר, גם אחרי טעות, אחרי נפילות, אחרי שאמרה לו, בוא תיתן, בוא נקנה את הבית הזה, וואלה, הבית הזה.
שאיך נפלנו איתו. אומרת התורה, כן, אני יכולה להטות אותך. אבל אחרי שנפלתם בבית וקניתם אותו מאיזה קבלן, הקצן, ונשארתם לי בית, זאתי תישאר במלונה לחיות איתך. כי חוץ ממך אין אף אחד בעולם. ומאיפה זה מתחיל שהיא תהיה איתך במלונה? מהעיניים. זה כמה גברים מתקשרים אלינו, אומרים לי, רבנו, אני לא יכול לתת לה את מה שנותן לפלוני. לא יכול, אין לי, מה, אני עובד שתי עבודות בשביל לתת לה כל... אני לא יכול. ומה היא רוצה? היא ראתה אצל איזה חבר שלי, שאשתו קנתה איזה תיק, תיק על ה-4,000, והיא הפיצה את זה באינסטגרם, ואמרה, זה התיק שקנה לי בעלי, לי. לי. למד יוטה. אומר, היא גם רוצה תיק. אומרת, מה, אני פחות טובה ממנה חיים שלי, לי. אומרת, לא פחות טובה, רק אין לי. מה קרה? עיניים. ראתה של החברה, זה ואתה זה, ו... דע לך, הגמרא אומרת, אמרתי את זה באיזה שיעור שלי, הגמרא אומרת ש... הרי כתוב, טוב עין הוא יבורך. מי שיש לו עין טובה, הוא יש לו ברכה. באמת, דנה שם הגמרא, מביא שם עין יעקב, יש מהרש"א ארוך על המקום הזה, גם מאירי, והרבה פירושים. והוא אומר, מה זה טוב עין הוא יבורך? למי יש ברכה? למי שיש עין טובה? בסדר, זה פירוש אחד, אבל מה זה טוב עין הוא יבורך? הכוונה, טוב עין הוא יבורך, שמי שיש לו עין טובה, יש לו ברכה. מה זה עין טובה? שלא מסתכל לעולם בטובת חברו. הוא לא מסתכל איזה טוב יש לך ולי אין. הוא לא אומר כמה טוב לך ולי לא. כמה יש לך ולי אין. כמה טוב לך. כמה יש לך. דע לך, אישה שלא מקנה באישה אחרת, אישה שאין לה עין על חברה שלה או עין על משפחה אחרת, אישה שלא מסתכלת בצדדים, דע לך, זאת אישה שהיא לנצח שלך. תראו את הגברים היום, איך כל הנפילות? הכל מעיניים. תראו כמה בחורים נושרים היום מישיבות. הכל פתחיל מהעיניים. כל הנפילות של מי שאתם רואים שהיו בקדושה והיו נראים קדושים, מתנהגים קדושים, גדלו בבית קדוש, כל הנפילות זה מהעיניים, הוא לא שמר על העיניים. הוא חשב שיש משהו יותר טוב בחוץ, וואו. עד שאומר הזוהר הקדוש, בזמן שיבוא בו משיח, השטן ייכנס דרך עיניו של האדם להפילו. לכן אמר מתיה בן חרש, שאני מעדיף גיהנום בעיניים ולא גיהנום בנשמה. שרוף לי את העיניים, תביא מסמרים, שים אותם באש, שים לי בעיניים, עדיף גיהנום כאן, ובעיניים, אש, מאשר אש בנשמה כל החיים. כי מה שיגרום לשריפה של הנפש שלי, זה העיניים שלי. ועדיף שהעיניים ישרפו והנפש תהיה בריאה, מאשר עיניים בריאות ונפש שרופה. זה מאמר מתיה בן חרש. תראה, אני רואה את הילד, אני מדבר עם הרבה נוער נושר. הרבה, אני... לא מזמן הייתי אצל הרב גרוסמן במגדל העמק, הוא לקח איזה מקום שם, שהכניסו שם בנות במקום, בנות, במגדל העמק, בנות שנשרו ועברו, וילדות, בנות 14, 15, 16, ממש, לקח להם בניין, שהיה פעם בניין, אני לא יודע שזה בית ספר או איזה משהו, לקח להם בניין, עשה ממנו מגורים, ובנות, ילדות, בנות 14, 15, 16, 17, 18, שאתה רואה אותן מפורקות. איבדו את הדרך, ושם זה מחזירים אותם חזרה שם. ואני שאלתי אותם שאלה באחד הפעמים שהייתי, שאלתי אותם איך הגעתם לשם, איך... וכולם אמרו לי, ראיתי, הראו לי, לקחו אותי, ראיתי, שמע, הכל ראיתי. הכל מתחיל מראיתי. הכל מתחיל מהסתכלתי. הכל מתחיל מה... חמדתי, שאומרת הגמרא, אין חימוד אלא בעיניו של האדם. עיניים רואות, לב חומד. הבית שמואל כותב, לאו מדאורייתא המסתכל באישה.
אברהם אבינו מתי הסתכל על שרה? רק כשירד למצרים. עד אז לא הביט בה. הרב שטיינמן שנפגש עם אשתו, היא הייתה שידוך שלו. נפגש איתה, עצם את העיניים, אמר לה, תגידי לי שאלה, שאלה אלייך. ככה וככה את מוכנה? כן. ככה וככה את מוכנה? כן. וככה וככה את מוכנה? כן. וככה וככה תעשי? כן. וזה, כן, בטוח? כן. את מתוחה? כן. מה זה טוב, אתה לא יכול להסתכל עליו? אמר לי, רגע, מה, אני אביט בך בלי שאני מכיר אותך? קודם כל תני להכיר אותך, רק אני אביט בך. אחרי שהבינה, והוא הבין אותה, מספר הרב שטיינמן שרק אחרי זה הרשה לעצמו לפתוח את העיניים. שאלו אותו למה. אמר, לא נתתי למחשבה שלי לעטות את מה שהשמיע לי השידוך שלי. אם הייתה משמיע לי מה שלא מתאים לי והייתי רואה דבר שהיה מוצא חן בעיניי, הייתי כבר נגוע בבחירה שלי. אני רציתי לראות קודם כל שהיא מתאימה לי מוחית. אחרי זה מציאת חן דרך הלב. ודרך הלב עובר דרך מה? דרך העיניים. היום הוא מכיר אותה באיזה מקום ברחוב? מאוהב, מאוהב, זהו, נדלקתי. יש פרסום, ראיתי, נדלקתי, זהו. ואחרי שבועיים הוא מגלה, שמגלה עליה, אללה איסטר, זאתי, זאתי אחות של גרגמל. כן. זאתי, היא הגלגול של ושתי. כן. כן, יעני, זאתי, כן. ואז מה קורה? הוא כבר זהו, העיניים גרמו לו מה? להתאהב. אחר כך מי מנצח? המוח או הלב? הלב. הלב מתגבר על המוח. מאיך התחילה הנפילה של האדם? מהעיניים. אתם יודעים איך הורגים חזיר? אתם שמעתם פעם? ראיתם פעם? אתם לא, אתם צדיקים, אתם. אתם יודעים איך הורגים חזיר? מי יודע איך הורגים חזיר? מה השיטה? אתה נראה לי אתה, אתה נראה לי אתה. אתה קצב אתה, אתה נראה. מה השיטה גברה עליך? מה השיטה? השיטה הכי מזעזעת זה שחונקים אותו כדי שאדם יישאר בתוך הגוף. חונקים אותו? איזה סרטים ראית כפרה עליך? רבנו הרב יצחק, חונקים, חונקים חזיר? אני לא יודע, אני לא... מכות לך כפרה, אתה סדיסט, אתה גברה עליך. אומרת התורה הקדושה, חזיר, איך מת חזיר? שיטה הכי קלה. אומרת התורה הקדושה, מוציאים לו זוג עיניים. חזיר, אתה מוציא לו את העיניים, הוא מת לבד. מפה אתה למד, אומרת התורה, שהאדם שמסתכל בדברים אסורים ופותח עיניו במקומות אסורים, יכול להגיע לרמה שאוכל חזיר בלי שאוכל חזיר. עובר כל כך הרבה לאווים יותר מאשר אכילת חזיר. לית עניה לכלבה ולית עתירה לחזירה. אתה הופך להיות עני יותר מכלב בגלל שאתה היה לך יותר מדי ראית בעיניים כמו חזיר. כל הנפילות של היהודי, במיוחד היהודי המתוק והטוב, כל הנפילות שלו זה עיניים. כל הנפילות זה מבטים. הם כמה אני נפגש? בן פורה שמזיכה אותי, אני נפגש איתם שבורים, אני לא פגשתי אוליגרכים, מה אני אעשה? אני נפגש רק עם אלה שיש כאלה פוגשים את האנשים שהם בפצצה, אני פוגש אותם רק אחרי שהפצצה התפוצצה כבר. אני פוגש אתם שבורים, ואני אומר, טוב, תגיד לי, איך הגעת לזה? איך הגעת לזה? אמר לי, רבנו בעבודה, העיניים. אתה יודע, עוברת לידי, עובר זה, הסתכל פה, אין לך, אתה יודע, חרטה, התחיל עם פליט לפרטט, ועוד כזה, ואתה יודע, ו... חליה ונגמר הסיפור. עיניים. אומר הקדוש ברוך הוא, מי ששומר על זוג עיניו, כאילו שומר על השכינה. איש השומר על העיניים? זה כאילו השומר של הקדוש ברוך הוא. שתמצא כל דרך ארץ של בני ישראל שמנשקים את המזוזה, שמנשקים אותה, גם יש מהם שמנשקים את העיניים. ראית פעם שאדם משק מזוזה?
יש את המנשקים שעושים ככה. ראית פעם? נכון? יש כאלה עושים ככה למזוזה, ויש שככה שמים ככה, מנשקים אותה. מה כתוב במזוזה? מה כתוב עליה? שומר דלתות ישראל. אדם מנשק את המזוזה ככה, מנשק את העיניים. למה? כי כל הבן אדם, הוא עומד כמו מזוזה. ואם יש משהו שיכול לשמור עליו מלמעלה, זה העיניים של האדם. אתה רוצה להיות מזוזה? רוצה לשמור עליך? שמור על העיניים. כל דל לך, כל הנפילות של הבן אדם שהוא מקנה במישהו, עיניים. בוגד, עיניים. לא מסתפק, עיניים. הכל, עיניים. יש לו שעון 14 שנה. יוצא החוצה שעתיים, רואה למישהו שעון, כולה רואה את זה, רוצה להחליט, עיניים. הכל עיניים. תראה, העיניים זה מה שגורם ללב להשתגע. כמה אני מכיר אנשים, סכן, כמה, בוכים לי. איך הגעתי לזה? אני לא רוצה את זה. איך הגעתי לזה? איך הגעתי לזה? למה הגעתי לזה? איזה אישה טובה יש לי. מלכה יש לי. איזה אישה לא עונה לי, לא, איזה אישה, בן פה אומר לי, איזה אישה יש לי. הרב, אתה לא יודע, אשת חיל נמצא. באמא שלי, רבנו, באמא שלי, בדודה שלי שבקבר, בסבתא רבא של אמא של סבתא שלי, זאת האישה הכי טובה שזכיתי. איזה אישה. אני קורא אשת חיל, אני אומר, כל מה שכתוב באשת חיל, זה היא. נו, ומה קרה? לא אוהב אותה יותר. למה? אומר, וואלה, יש לי מזכירה בעבודה לבריאות צדיק, מטמטמת אותי. אין, הלב שלי אצלה, רבנו, אני לא יודע, אני יומיים בלעדיה, אני מתאבד, אני תולה את עצמי על פרגולה. אני יוצא עם אשתי לטייל, אני סובל. לא טוב, לא יכול לראות אותו. ואני אומר, יש לי אישה טובה, הוא אומר, בחיים לא ענתה לי. לא רבנו 26 שנה, מה קרה? בן 48. לא יכול יותר, אני רוצה את ההיא, הייתי מטמאה אותי. אמרתי, יש לי שאלה, ואם לא היית רואה אותה, או שבקליק שהיה לך אליה, שאתה מספר לי, היית לוקח את הקליק ועושה אותו צעד, שובר את הקליק. היית מגיע לזה? אומר לי, לא. רק אני נמשכתי אחר העיניים שלי. ראיתם אדם שלא עלינו, לא עלינו. נפטר, כל השיעור הזה הוא לעילוי נשמת ברכה בת בן בת ביה, ולעילוי נשמת ירון בן כוכבה. תכף נקרא הכל. אדם שנפטר, מה האיבר האחרון שנסגר לו בגוף? כל האיברים נסגרים, הלב מפסיק, המוח, הכל מפסיק לפעול. הכל שקט דממה. איזה איבר אחרון נסגר בגוף? ואם לא נסגר, סוגרים לו. איזה איבר? עיניים. יש על זה ביאור בתוק מדבש. למה עיני האדם נסגרים אחרונים בגופו? כי המיטה שלו, יום המיטה שלו הגיע בגלל שהעיניים נפתחו לו. מלאך, כן. אם לא היה פותח את העיניים לראות דברים אסורים, היה חי חיים ארוכים. היה מת ביתו של ארבע שנפטרו בגלל החטא של הנחש, הוא היה החמישי. הוא היה נפטר כי צריך להיפטר, זהו, חלס. כמה עיניים אלה מסוכנות. כמה העיניים האלה מסוכנות, אתם לא יודעים כמה הן מסוכנות. כמה צריך לשמור על העיניים האלה. תראה, בדור שלנו מה זה לשמור על העיניים. הרמב״ם כותב, עוון חמור זה מי שפוגם בעיניו, ופה מתחילות כל העוונות שלו. הגמרא בעבודה זרה ובאבן העזר כותב, ונשמרתם מכל דבר רע, מה זה? עיניים. יש שתי דברים שבתורה נקראים רע, לשון הרע ועין הרע.
אומר האדמור מצאנז, כותב בשפע חיים, מה שלפני שנים היה נכשל אדם פעם ב-70 שנה, אומר, היום 70 פעם נכשל ביום. פעם היה נכשל פעם ב-70 שנה, היום נכשל 70 פעם ביום. אומר, ואין עוון חמור מזה, וצריך להילחם בזה. ואיך יילחם? שהרי כל הפוגם בעיניו כאילו אוכל חזיר. כל פגם שפוגם בעיניים, שתי שניות ראה, עבר אכל חזירים בשתי שניות. אתה בא לבן אדם, בוא תאכל חזיר איתי, בוא איזה חזיר כפר עליך, הבשר הכי טעים בעולם, בוא תאכל איתי. חלו, חזיר, מה פתאום? עוברת בחורה והוא ככה. רנטגן, MRI, מה זה זה, הוא בלעדיו אפשר לדעת מה זה, מה קרה לך? הוא מחפשים את התוצאה, מה יצא? אכלת חזירים עכשיו. אם אתה רואה בן אדם, הוא אומר לך, מה, אני כבר זו, אני פוגום גמור, מה פתאום, גמרה בקידושין. אמר אבונה, עבר עבירה, הותרה לו, נעשית לו כתר. מה פתאום, אל תחשב זהו, אתה פגמת כל החיים, זהו. זהו, אני כבר, זה בסדר, זה בסדר. עזוב, שטויות, בדור שלנו אפשר, רבנו, עזוב אותך. בדור הזה קשה, רבנו, מה, אתה עובר מעבר חצייה, מה אתה, מה אתה גולם, שמור על העיניים שלך. שמור על העיניים שלך, שפת אמת אומר. ברור שלעולם לא יהיה דור נמוך מדורנו. שפת אמת זה לפני 170-180 שנה. אומר, לא יהיה דור נמוך יותר מדורנו. והיה בעל, היה קודש קודשים. אומר, וזה לפני 170 שנה. הוא אומר, לא דמיינתי שכך יהיה, כמו בדוח שלו לפני 170 שנה, ותראו מה זה היום אחרי 170 שנה. אם הוא היה חי פה היום, אולי היה יוצא מהמערה. באים אלינו, שמע, איך אתה רוצה לשמור לעיניים, רבנו? הטלפון זה, בעבודה זה, אתה יוצא בחוץ זה, אתה איפה, איפה אתה יכול לשמור על העיניים? אי אפשר לשמור על העיניים. אפשר לשמור על העיניים. יש הבדל בין להסתכל לבין להתבונן. אתה מדבר עם בן אדם, אתה מסתכל עליו, תוריד את העיניים. אבל אם לא תוריד את העיניים, אתה תתחיל להתבונן בו, אתה תתחיל לערער עליו. תתחיל רצונות וחשקים. שמור על העיניים. מה שלא שלך, לא שלך. תילחם. הרב זילברשטיין אומר, שאני מכיר. וככה שמעתי מהרב אהרון רטה, אומר שמי שרואה, כי בדור הזה אי אפשר לו לראות, הוא אומר וככה מספר, הרב זילברשטיין אומר, ככה שמעתי מרבי אהרון רטה, שכל הרואה ומוריד את ראשו בזמן הראייה, רשאי לבקש מהקדוש ברוך הוא כל בקשה. והן משמח לקודשא בריך הוא יותר מבן שעבר מולו מראה אסור ועשר את עיניו. עבר לידך מה שאסור לראות. באת עכשיו לפתוח את הטלפון לראות דבר שאסור, להתגרות. באת לראות עכשיו איזה משהו לא צנוע. אתה אומר לעצמך, אבא, אני מת לראות, אני משוגע. אני דפוק בראש. אני חייב להסתכל. ואתה אומר לעצמך, אבא, שמעתי שיעור של רונן שאולו בגבעת שמואל. הייתי בגבעת שמואל אצל הרב מלכה שם, של אור ישראלי. ואתה יודע מה, אבא? היום אני לא מסתכל בשבילך. היום אני עושה לך נחת רוח. אומר רבי אהרון רטה, צא ובקש מהקדוש ברוך הוא כל בקשה שעולה לך. רשאי אתה לבקש. למה? כי כל גדולי עולם מחנה משותף היה שהיו שמורים בעיניהם וטהורים בעיניים. לכן, שראיתם בחתונה מה מפריחים? מה מפריחים? טוקי? מה מפריחים? יונות. יונה, יון, יונה, אני יודע. כל אחד והשיטה שלו, יש כאלה בתל אביב מפריחים רק מהזכר, יש כאלה רק מהנקבה, אתה יודע, כל אחד והשיטה שלו, אמא. אבל מפריחים את היונים, למה? למה זה, אה? היונה יש לה מעלה שאין אותה למעלה, לאחרות. שהיונה לא מתבוננת על אף שום דבר בעולם חוץ מהיון שלה.
והרבה אנשים עושים הפרחת יונים. אני מזמינה מפריח יונים. למה? באמא שלך. אני אומרת, כי ככה כולם עושים. הטמבלית, מפריחים יונים. מסיבה אחת, כי יון ויונה לא מביטים ביון ויונה אחרי. עינייך כיונים. עכשיו איך? עכשיו היא מפריחה יון, היא אומרת, די, איזה חידוש. היא מזמינה חצי מהיונים בארץ. ואחרי שנייה רוקט עם חבר של בעלה, איזה יונת, יאללה. באמת, את יונה מהיונות של השתבח שמו לעד. ממש יונה עם מלא של זית. את השתבח שמו לעד. העיקר הפרחת יונים. היי, אומרת הגמרא. מסכת דרך ארץ כתוב בה, כל הרואה דבר ערווה ואינו זן, אינו ממנה, זוכה ורואה פני שכינה. מה זה זוכה? לא כתוב יזכה, כתוב זוכה. עכשיו זוכה. הוא אומר, עכשיו בבקש. עכשיו בבקש מהשכינה מה שאתה רוצה. עברה לידך מישהי במה וחצאי ואתה אומר, אבא, מה אני באוטו נוהג, מה אם אני אעביר אני אדרוס אותה, מה אני, זאתי, האיש שדרסה וברחה, מה זה, ושהשתחררה הביאה לימוזינה, מה אני, תמבל, מה פתאום, אבא, אני לא עמיד, אני מה בי, אני צריך לראות שהיא עברה וחצתה, אני מתור אחד שעושה נהיגה מונעת פעם בשנה, צריך לראות שהיא עברה לא את המעבר, כאילו היא כבר בבית, אז לנסוע. אומר, מסכת דרך ארץ כותב, הרואה דבר ערווה, לא כתוב שלא רואה, ראית, הנה עברה, ראית, הנה הסתכלת עכשיו באיזה מסך, באייפון קפץ לך פתאום משהו, ראית, אתה אומר וואי איזה יופי ניכנס, כבר נקפץ, קפץ נקפיץ, קפץ נקפוץ, אתה יודע מה, יש לך פה מה להקפיץ, יאללה, אתה יודע, יש את הקהילה, מה עושים, מקפיצים, הקפץ זה תמונה, נקפיץ, לא, אומרת הגמרא, אומרת התורה, הרואה דבר ערווה, ראית, קפץ לך, עבר לך, ואינו זן אינו ממנה, לא ניזון מזה. זה לא עושה לי כלום, אבא, מה פתאום? אני בשביל אבא, מה פתאום? זה יגרור אותי? שתעבור. שתעבור, יברא, השתבח שמו על חי, אני ממשיך. קפצתי, צ'ישר, מה פתאום? אבא, אני אחזב אותך, אבא. אומר, זוכה ורואה פני שכינה. תבקש הכל עכשיו. תתחיל לבקש. אומר אריה הקדוש, איזה גדול אתה, אתה כבשת את האבון הכי קשה בדור והכי חמור שיש בתורה. גדול אבונו מנסו של מי שפוגם בעיניו. אדם במה היה לבוש? כותנות אור, נכון? איזה כותנות אור, עם עין או עם א'? אור, עין, אור איטלקי, נאפה 3,000, אור באלף, אור באלף, עבר החטא, ואחרי זה מה הלבוש, באיזה כותנות? אור בעין, אומרת הגמרא, היה באלף, הלך לעין, למה? כי כל הפוגם בעיניו עוזב את הלוקה. עוזב את אלוקה כי מה פגם בעין. לכן ירד מאור לאור. במקום שיהיה לך אור, אתה מביא עליך אור. ויש לזה איזה כמה פלפולים בפנים, שאור אלוקי באלף זה אור. כולם רוצים להיות אורות. אתה רואה איזה מאור מנוחנים באורות, רבנו, אני באורות. לא, לא, כפרה תירגע, אתה חייב דחוף פרוז'קטור, אתה תירגע. ואור בעין, ממה עושים אור בעין? מאיפה עושים אור? מה עושים אור בעין? ממה? מבהמות. תראה אדם לאיזה דרגה, מאיזה דרגה ירד, בגלל שפגם בעיניים. ירד מאור באלף לאור בעין. אדם שפוגם בעיניים הופך להיות כמו בהמה. כמו בהמה. ואין חמור אצל הקדוש ברוך הוא יותר מהפוגם בעיניו.
כל כוחו בעיניו. והעיניים הן חזקות מכל האיברים, והן השולטות על כל האיברים. כשאדם הולך הוא רץ, הוא מכוון והולך בכיוון מסוים כזה או אחר, לא הולכים רגליו. מוביל אותו העיניים. לך לשם. אתה תלך. מה יקח אותך לשם? הרגליים או העיניים? העיניים. לכן אומרת התורה אריה, שידוע שכל העולם קורא לאריה אריה. אה, ליאון, אריה. מה זה אריה? הוא מלך? אה, לא ראיתם סימבה כפרה עליכם? אה, מה זה מלך הג'ונגל? מלך החיות, אבא. סימבה, שכחת אותי. שכחת מי אני. אבא. עבד התורה, סימבה מלך האריות. למה אריה הוא אריה? אומרת התורה, גם אתה יכול להיות מלך, לא של החיות, מלך בני אדם. איך? תיקח את אותיות אריה. אותיות ראייה. שמור על הראייה שלך. כי אם תשמור על הראייה שלך, אתה תהיה אריה שתיים. תהיה לך יראה, ומי שיש לו יראה, הוא אריה. הכל תלוי בראייה. אומרת הגמרא, היו תנאים ניצחו אריות. איך? שידעו שכוח האריה לא בידיו ורגליו ולא בגופו החזק, אלא בזוג עיניים טורפות, שהיו מכסים עיניהם ועוסקים אותם. אריה, סגור לו את העיניים, גמרת אותו. הוא לא יודע, הוא לא... זהו, נגמר. העיניים. וכך יהודי, תטמא את עיניו והוא עזוק ביצר הרע. שים לו קליפים, שים לו כל מיני תמונות, שים לו סרטים, שים לו בנות לא צנועות. הוא שוכח מהקדוש ברוך הוא. שכל המרגיש ירידה רוחנית ומרגיש כבר שחיבורו לקדוש ברוך הוא אינו בו. אני כבר לא מרגיש את השם. כמה באו אליי? כבוד הרב, באו אליי אנשים אברכים. אברכים, השם עדי, אני לך שלום, לא בא לתקטרג. אברכים אמרו לי, רונן, כפרה, אנחנו גדלנו ביחד, תעזור לי. אמרו לו, מה כפרה? ואני שבע חודש לא מניח תפילין. הקורונה באה לי בול. מתנה משמיים. למה? הוא אומר, הייתי בבוקר מניח תפילין. לא יכול, רבי, לא יכול. רונן, כפרה, אתה לא מבין, הקורונה, אני אומר לך, אני השתבר, אני בא לברך על שהקורונה קיימת. ככה אני לא, אף אחד לא יודע, אני לא יכול לראות תפילין, הוא אומר, אני לא יכול להניח אותם. אני אומר לו, בי נשבעתי, התורה לא טועה. ובדוק את העיניים שלך. ובדוק את העיניים שלך. אמרתי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, בדוק, מהיום שאתה לא מניח תפילין, מה קרה לפני עם העיניים שלך? הוא אומר לי, הכנסתי טלפון הביתה. אמרתי לו, ומי שפוגם בראייה שלו, פוגם ביראה שלו, והופך להיות כאריה טורף. אתה רוצה לטרוף את העולם, מה זה תפילין? אריה לא מניח תפילין, אבל ירא שמיים מניח אותם. זרוק את הטלפון, תראה, אתה חוזר להניח תפילין? לא רבנו אותם ורשי, אתה מישהי מושע רבה במנחת, תקשיב לי, אתה תעוף באוויר. שמור על העיניים. כך כל יהודי, איך הוא נפל בקדושה שלו? עיניים. כל יהודי. כל יהודי, אם תשמור לו על העיניים, תראו קדוש. פתח לו את העיניים, תראה לו דברים לא טובים. תראה לו מה יש בחוץ. תראה לו. תראה איך הוא נופל מהקדושה שלו. רוצים עכשיו להכניס טלפונים לכל העולם, לעשות כולנו סמארטפונים. שלכולנו יהיו טלפונים חכמים. למה? כי כל הטלפונים החכמים האלה עשו אותנו מפגרים. אתה היום שואל ילד כמה זה 4 + 4, אומר לך, רגע, נפתח את האייפון. יא טמבל. פעם ידענו בגיל 4 כמה זה 4 × 4 × 4. מחשבון קזיו במוח, למה? לא היה מחשב, מה זה מחשב? אותיות מוח, שב, שתוק, אתה לא, אתה טמבל. כן. אם אתה שואל אותו כמה זה 2 + 2, הוא אומר לך 3, תפסיק לראות יובל, לא יש לך את זה.
אומר לך, רגע, זה נפתח אייפון, אני אפתח את הסמסונג, גלקסי פלוס 370. זה מוטציה, אני רואה יש לך את זה, כולה שתיים ועוד שתיים. תעשה ככה שתיים ועוד שתיים, אומר לך ש... זה דם, סארד פה. ואמרה הגמרא, כל קלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. אתה רוצה לשידוך? אל תסתכל רגליים, נעליים, עזוב, תסתכל על העיניים. כל קלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. אתה הולך קונה אותו עכשיו ב-700,000? מי לא בודק אותו ב-700,000? אנשים בודקים אותו ב-20,000 בודקים. אתה בודק אותו, זה עוד, זה לא, אישה זה לא 700,000, אישה זה מיליונים. ספר, ב, ספר ברבנות כמה מיליונים בגירושים. אישה טובה? מה קרה לך? אישה טובה זה שווה מיליארדים. אישה רעה זה... הייתה פעם ברוסיה, בכיכר האדומה, צעקה ברוסית, אני עשיתי בעלי מיליונר. היא צעקה, אני עשיתי בעלי מיליונר. והיא צועקת וצורחת ואומרת, אני עשיתי בו מיליונר, מיליונר! עכשיו כולם באו שאלות, איך עשית, איך עשית? אני... כל הכיכר האדומה התמלאה בנשים, כולם שאלו, איך עשית את זה? איך עשית את זה? יא כדאי, היא אומרת, מתי אני התחתנתי איתו? הוא היה מיליארדר! עשיתי אותו מיליונר. איזה כל... איזה כוח יש להם, אה? היא עשתה אותך מיליונר, אבל לקחה אותך מיליארדר! אומרת התורה, אתה רוצה לבחור את הקלה, לא צריך בדיקה. לא צריך פרונט, לא צריך ממוחשבת. כל קלה שעיניה יפות אינה צריכה בדיקה. טוב, רבנו, הייתי איתה. עשיתי מה שאמרת לי. הרב, עיניים כחולות תכלת עם סגלגל. יש לה גם טורקיז ליד הרבנו, אני אומר לך, רק על העיניים הסתכלתי. לא תגידי, מה אתה מפגר? זה מה שאמרת. אומר לי, באמא שלי, רבנו, אני שמעתי אותך בגבעת שמואל, הייתי בשידוך איתה יום אחרי. יצאנו פה, ישבנו פה בזה, בארום משהו, לא יודע אם הוא קשר, לא משנה. ישבתי שם, אני ישבתי איתה בארומה פה, והיא הזמינה כפרה עליה, זאתי כמו פרה הזמינה. אני לא הסתכלתי מה אני אכפת לי, רבנו, אני הסתכלתי דבר אחד, עיניים! תגיד, אתה טמבל? אבל זה מה שאמרת, אמרתי לו, לא! אומרת התורה! לא זאת הכוונה, לא צורת וצבע עיניים. תסתכל כמה היא טהורה בעיניים, שהמחשבה שיש לה בעקבות המבטים שלה, ואם היא לא מסתכלת ימינה ושמאלה, היא נקייה במחשבה שלה, ואם היא נקייה במחשבה שלה, והעיניים שאתה לא רואה כלום חוץ ממך, עכשיו הן רואות רק אותך, לא משנה מה היא עברה, לא משנה איפה היא נפלה. היא מבחינתה חדשה, כלום, הופ, פתחתי, אתה הראשון. עד שאני אמות אתה האחרון. הנה, אבל עבר פה מישהו עכשיו, מה אכפת לי מי עבר? אני מבחינתי רק אתה. כל מי שעובר פה מבחינתי זה כלום. כל שעיניה יפות, אומר המהרש"א, מה זה יפות? לא כחולות. יפות הכוונה טהורות. היא תראה בחור עובר לידה בלי חולצה רץ ברחוב, אוטומטית מסיטה את העיניים. אני אראה גוף לא של בעלי? אני ארקוד באירוע עם גבר שהוא לא בעלי? יבוא, יישב מולי בשולחן גבר, אני אשב מולו וזה לא בעלי? אני ארשה לעצמי שמישהו יביט בי? בחיים לא. אומרת התורה, תחטוף אותה, אל תבדוק אותה. יש לה כאלה עיניים טהורות? קח אותה, מיד. תחטוף בכל מחיר. תן לה גם כתובה 17 מיליון שקל. תן לה, תחטוף אותה. זאת עיניה לא גדולות, לא בחוץ. זאת רק עליך. מה זה? היום אתה מתחתן עם אישה? לא עוברים שבועיים, בואי נשמע איזה חתיך הוא באמא שלי. נשבעת לך, הוא חתיך הורס. פשמה, זיפים באו לו בול. איזה גליץ' שאני עושה לה. ברחבה עם כרטיס אדום מחכה לשלוש שנים. מה, איזה חיבור אני שם אותה? מה קרה לך? זה ל"ג בעומר ראשון, אני עושה לו, אוי, כפרה! וזה, מה אני אעשה? מה זה, אישה כזאת, השם ירחם? אם כך עיניה,
כך ליבה, ואם כך ליבה, כך רצונה. ואם כך רצונה, אוי לה, אומרת התורה. אם זה העיניים שלה, זה הלב שלה, זה הפה שלה, מה שאומר שבלב שלה, ואם זה הרצון שלה, אוי, דע לך, זאת עוד תשיג תוצאות, מה שהלב שלה רוצה עוד היא תשיג. וזה לא תהיה אתה, יא קושקוש. עושה לך זיקוקים, כניסה לחופה, אומר לך לחבר שלך, אה? איזה פצצה הבאתי, אה? ראית, אח שלך? לא פרוי. והייתי ז'ונגלרית, אה? אה? חכה את הפצצה שלך, חכה. את הפצצה תקבל אחרי זיקוקים, דמבל. זה רק עכשיו הזיקוקים, חכה, אתה הולך לעוף הרבה שנים. אתה תהיה זיקוק. חכה. עלי כבאתי פצצה, חכה, זה לפני האטום. אתה ראית אח שלך איזה זה... אתה תעוף לך 120, אתה תהיה זיקוק מעליך אתה. תמתין. אתה רוצה להגיד לי פצצה? פצצה תגיד לי על אישה שיש לה עיניים שמורות, טהורות. זה פצצה. זה הכי פצצה. אם אין לאדם ערבות בתורה, אין לו מתיקות בתורה, זה כי פגום בקדושה. והקדושה מתחילה דרך העיניים של האדם. כל הקדושה זה בעיניים של האדם. והרוצה להיות קדוש, אתם מדבקים בהשם. חיים כולכם היום. אתה רוצה לחיות? רוצה לעבוד את השם? שמור על העיניים. שמור על העיניים. שמור על העיניים. איך רבי נחמן, איך קוראים לו? מה אומרים לרבי נחמן שמה הוא? מה אומרים על רבי נחמן? שהוא מה הוא? צדיק מה הוא? יסוד מה הוא? יסוד עולם? למה? מה זה עולם? מה זה אותיות עולם? עין למד מם? עין, מוח ולב. רבי נחמן היה שמור בעיניים, בעקבות שהיה שמור בעיניים, המוח שלו היה טהור והלב שלו היה טהור. עליו נאמר צדיק, יסוד עולם. מי זה צדיק בתורה? יוסף. יוסף היה צדיק? מה הייתה מעלה ביוסף? יותר מכולם, עד כדי כך שטוב עין הוא יבורך. וברכת יוסף הייתה ברכה ששורה בו כל חייו. יוסף היה, כל הברכות היו בו. למה? מה אומרים על אחד שמצליח? מה אומרים לו? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. למה בן פורת יוסף? על מי אומרים בן פורת יוסף? על יוסף הצדיק. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אתה רוצה להיות ויהי יוסף איש מצליח. אתה רוצה הצלחה? שמור על הבן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. שהעיניים שלך יהיו טהורות, אתה תהיה יוסף איש מצליח. ואתה גם תהיה צדיק יסוד עולם. גברים, דעו לכם, כל הנפילות של הדור הזה, כל הנשירה של הבחורים, כל העזיבה של הקדושה והתורה, כל ה... איך אומרת הגמרא, לא עוזב אדם את הקדושה, אלא בשביל זימה ועריות. אין אדם שפורה כל, אלא בשביל לזנות. אין אדם יוצא לתרבות רעה ועבודה זרה, אלא בשביל להתיר לו עריות. אתה רואה אדם נפל, מתרסק, דע לך ההתרסקות שלו, זה להתיר לעצמו את מה שאסור בתורה. והכל מתחיל מהראייה. מקווה שהתחזקנו קצת. יש ספר של אליהו דוידש, הוא תלמידו של רבי משה קורדברו הרמק. יש לו ספר נקרא ראשית חוכמה, ושם הוא מביא שבסוף ימיו של האדם, לאחר שאיברו האחרון העיניים נסגרות לו, מיד נפתחות לו עיניו. אומר הקדוש ברוך הוא פותח לו את העיניים. ומביא את כולם, ודרך העיניים כל מה שרע פותח ומראה לכולם. בואו תראו מה ראה איש זה. אומר ככה רמב״ם, ומייסרו יסורים קשים, ומביישו בושה גדולה, כי ידע שתורת משה המתי. וסוף דבר, הכל נשמע.
את האלוהים יראה, לא כתוב סוף דבר הכל יראה, ואת האלוהים ישמע. סוף דבר הכל נשמע. בוא אני אשמיע לכם ואת האלוהים יראה. בוא אני אשמיע לכם עכשיו את מה שהוא ראה, את אלוהים או דברים אחרים. והשומע דרשה זו, והקורא כתובים אלה, ושומע שבסוף ימיו, לאחר 70 שנות חייו או 80 בגבורותיו, יעלה השמיימה ויפתחו לו העיניים, ויפתחו לו העיניים, וישמיע הקדוש ברוך הוא דרך עיניו את מה שראה בחייו. וזו הגן, זה הגהנום של האדם. והן גהנום אלא בושה. המלבין פני חברו, מה הדין שלו? יורד לגיהנום ראשית חוכמה. גמרא מביאה, שלושה יורדים אינם עולים. אחד מהם המלבין פני חברו ברבים. המלבין פני חברו בחייו גיהנום לו. אתה עשת לו גיהנום הכי גדול, הלבנת אותו, שרפת אותו, גמרת אותו והוא חי. אומר הקדוש ברוך הוא, וככה אני נוהג עם האדם. סוף דבר, הכל נשמע. את האלוקים ירא. כי את מצוותיו שמור, לא שמרת את המצוות שלי. אתה ראית מה שאסור? בוא נשמיע להם מה ראית. בוא נראה להם, בוא תתבייש. מהבושה, אתה כבר מת, אתה תרצה למות 200 פעם. כשגידי בן אדם ראה בני, אני מה אתה עכשיו? מה אתה נפלת עליי? מה אתה רוצה? מה אני דקה לפני השיעור אני ראיתי, רבנו, אתה? מה באת עליי? עזב אותי, אגיד לך עכשיו, מה הבאת אותי לשיעור הזה? מה אתה מביא אותי לפנת הזה המשוגע? אתה לוקח אותי לשמוע סיבובים, סיבובים, מה אני? מה סיבבת לי את המוח? עזב אותי! אז יש לנו פה את רבותינו. וכך אומרים רבותינו, שהתיקון הגדול ביותר בעולם לפגם העיניים, שמתחרט, מתוודה, עוזב את החטא, ומקבל עליו קבלה לעתיד. אבא! עזור לי בשמירת העיניים. פתח ליבי בתורתך. וקרב אותי אליך. ושמור לי על זוג עיניים. שבהם תשמר ליבי. קהל קדוש. גבעת שמואל זה מ... זה מקצת הדברים שקצת ככה הכנתי לכם על שמירת העיניים. התבקשתי לדבר פה שיעור לגברים. ראיתי פה גם אחרי הפרגוד את הנשים קצת שיושבות כאן, אז פחות דיברתי על עניינים של עומק של קדושה, וקצת ככה נזהרתי מעצם הצניעות שראיתי פה נשים, אז יש דברים שדילגתי במה שהכנתי. אבל תעשו השתדלות. ההשתדלות מועילה, אומרת התורה. ההשתדלות מועילה. הסתכלת, ראית, עברה מולך, קפץ לך, בום, עלה לך, צ'ק, אבא, למענך. אבא, אני לא רוצה מחר להתבייש. אני לא רוצה לבייש לא אותך ולא אותי, לא את הילדים שלי. לא בעולם הזה ולא בעולם הבא, אבא. אני משתדל. אני לא הולך. אני לא הולך איפה מסוכן לעיניים שלי, אבא. אומרת הגמרא בבבא בתרא י"ז, אם הלכת בדרך, בדרך מסוימת ויש אנשים שם, ככה אומרת הגמרא, יש מקום שיש הרבה נשים, נשים. ואתה אומר, עזב הרב, עזב, אתה לא מכיר אותי, סתכל איך אני אחריו, סתכל, ועברת. אומרת התורה, למרות שהגעת לצד השני בלי שראית ערווה, רשעת. מי יתיר לך להיכנס לדבר סכנה? נון זין, כן? מי יתיר לך להיכנס למקום סכנה? רשע, אומרת הגמרא בבתרא, איך אתה נכנס? בא בן אדם אומר לי, שמע, אני מה אני אקח, קשה הרב, קשה לי בחוף ים, קשה לי. תשים שם בבסלי, הוא לא יחזיק מעמד, מה זה קשה לי? למה הלכת, אומרת הגמרא? אתה שם את עצמך במקום סכנה, אומר לך הרב, שמע, נכנס לאירוע, כולם ברוך השם שתי פסים על הגוף של HD, פס רחב, רבנו, מה אני אעשה? זאת השתבח שמו, זאתי זה כבר לא, זה צדפות, זה לא חולצות, זה לא...
אין כבר, זה גם בן גאה רבנו, מה אני עושה? קשה, ברור קשה, אתה הלכת, למה אתה הולך? והמונה את עצמו מדבר ערווה, והמונה את עצמו ממקום סכנה, הקדוש ברוך הוא מרימו ואוהבו. הקדוש ברוך הוא ירים אותך ואוהב אותך. אני גאה בך שאתה לא הולך לשם, שאתה לא חלק מזה. איזה כיף זה שגבר ואישה חיים ככה. אדם וחווה, אין יותר אף אחד חוץ ממני ואמר. אמרה, עברה, נו, אז מה, מי אמא? ואמרת לו, מה, נו, אז מה אם הוא עבר? מה אכפת לי? אומרים לה, וואו, זה שחקה, זה דוגמן. דוגמן, איזה דוגמן? עוד יומיים בקבר, הוא רקוב. מי זה דוגמן? מה, אתה דוגמן, כפרה. מה הדוגמן? אני שוקל 155 קילו לפני מע"מ, אני בן 72, אני כולי פריג'ידר של סמסונג 6 דלתות. מה זה? אומר לך, כפרה, לך בכל דלת יש שם מעדנים, מה? אתה אומר, למה? אתה רציני? אתה אומר לך, בטח, מה, אני רואה דוגמן, קושקושוני, אני רואה אותך, בונבוני, ג'וני. איזה כיף. שמרו על העיניים. למענכם. לפני עולם הבא, ואלוקים, ושכינה. למענכם. שומר על העיניים, יש לו קדושה. יש היום רבנים, רוצים להראות שהם נביאים, קדושים. או שהם רואים עתידות, מקובלים. מה הם עושים? סוגרים עיניים. שזה אחד, העיניים שלו זזות ככה, מתנהג כזה. עכשיו, למה הוא עושה את זה ככה עם העיניים שזזות לו? הוא יודע שזה קונה בני אדם. איך אדם מראה את עצמו צדיק? עובר את זה, אז הוא עושה ככה. לא, אני לא רואה, אני לא רואה. אתה אומר, וואי, איזה קדוש. אני אומר, קדוש ברוך הוא, אבל לא מכיר, אני תחרת אז אני לא אוכל. אני אוכל אותך שיש לך עיניים, עוברת לידך מישהי ואתה אומר בורא עולם, מחכה שהיא תעבור כפר אבא, זהו היא עברה. אבא, דבר אחד אני מבקש, שאני אעלה למעלה אליך, שאני אעלה לך טהור ונקי. זהו. זה אבא. זה הקדוש ברוך הוא אתה שלי. השתדלת למעני. התחזקנו קצת. הרב, היה בסדר ככה קצת לגבי העיניים? קצת, השתדלנו קצת, לתמצת. אז מה התרופה? אני מתחבר לשיעורי תורה. התרופה הכי טובה זה תורה. לבוא לרבנים פה לשמוע דבר תורה, להתענג, להתקדש. השתבח שמו לעד, מה יש בחוץ? אל תראוני שאני שחרחורת, ששספתני, השמש. השמש בחוץ שורפת. המראות בחוץ שורפים, גומרים את הילדים, את הנוער, אפילו את המבוגרים. אחד כמה וכמה אותנו, בחורים כאלה, השתבח שמו לעד יפים. צעירים, אה? כל אחד יש לו לוק, ז'אן לוק ון דוק. מה, השתבח שמו? מה יש בחוץ? שמש שורפת. הלוואי. יהיו עיניך רואות, תמורה לך. שאלו פעם את הרב עובדיה, איך יש לך כזה זיכרון? איך יש לך כזה זיכרון, מורנו? אמר להם, אבא, מה כתוב לנו? מה כתוב לנו? מה כתוב לנו שם? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר מה אתם? ומה ההמשך? ותזכרו? הוא אומר, זהו, מה הבעיה? הוא רוצה זיכרון, אל תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, תזכרו הכל. זהו. פשוט ומצר, מה? סודות, זהו. יש לי איזה בחורה, שמעה את השיעור שלי, אמרה לי, דע לך, עד ששמעה את השיעור שלך, היה לי זיכרון דפוק. אמרתי לה, סימן שגם הלב היה דפוק, וגם העיניים. אמרה לי, כן, רבנו, לא מתבייש, אתה אומר לך את האמת, כן. ומאז שאני שומרת על העיניים, אני זוכר את הכל. אמרתי לה, אשרייך. פעם תדלק בא, אמר לי, אשראי. אמרתי לה, אשריך. מה, אלה לא באים כל הזמן לשיעורים פה כמו? הרב יצחק, זה לא אנשים קבועים? קבועים, אבל פעם... קבועים פעם. קהל קדוש, תבואו לשיעורים פה. תבואו להתחזק. תבואו להתקדש. מה יש לנו בעולם בחוץ? תבואו להתחזק בתורה. אין כמו התורה. מאירה עיניו של האדם, אל תקרי תורה אלא אורה. ליהודים הייתה אורה ושמחה. ששון ועיקר. האור האמיתי זה התורה. אומר לך אחד, לא שאחד שגדל בבני ברק.
אחד שגדל בגבעת אולגה, ראיתי הכל בחיים, אתה אין שם כלום, הכל חרטה ברטה. לבריאות, אצל הקפקף זה כמו וואלה זה אמת. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052-977 1033 או 054-5566 028 או 050-63-22263. כל השיעור הזה פה בגבעת שמואל מוקדש לילוי נשמת ירון בן כוכבה, מלכה בת ביה, ברכה בת בידי, ביבי, ומזל בת רינה, פני בת מזל, וזיווג הגון של ישראל בן גילה ועדן בן גילה, וגאולה שלמה של כל בית עמו ישראל, כל בר ישראל, בן רווק, בן גרוש, בן אלמן, או בני רווקה, אלמנה וגרושה. יהיה לנו זיווגים הגונים לכל מי שצריך פה בעזרת השם. חיים טובים ומאושרים, מעתה ועד עולם אמן ואמן. קהל קדוש, כבוד הרב, תודה על ההזמנה, על האפשרות לשבת בכיסא של כבודו שלקחתי לו לשעה האחרונה. תודה לרב שפה דיבר דברי תורה מקודם. תודה לכולכם שהייתם, שמעתם, ומעכשיו גם תראו דברים בקדושה ובתארה מעתה ועד עולם. אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר הצעה הקדוש ברוך הוא. לזכות ישראל ולפיכך בהם תורה מצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.